בסדר גמור, איפה הכלים שלנו? פה, אתה רואה אותם? הם הולכים שם מכות. תיזהר מה סוחרת, מאחוריך, אתה לא מיון! 101! תהיו ערניים אחורה כל הזמן, ערנות מלאה פה עכשיו. וואי, זרקו שם לוחם. העיפו אותו. איפה? קינמון, זעיר 4 נכנס עם גרשוני להורדה. וואי, הם מכלים אותם במכות. קינמון קיבל. את הלוחמים על הגג. איפה המורנות? מורנה אחת פה. גרשוני, יש שם הרבה אלימות וכסח! אתה יורד! במעל האונייה היה את הריחוף, הבנו שיש 15 אנשים על הגג, הם לקחו אותו, קשרו אותו על אחד האנטנות, ירדנו דרך חבל השני, ובעצם כל בן אדם שירד, ירדו אחד-אחד, כל בן אדם שירד, לקחו אותו 3-4 אנשים, ופשוט פיצצו אותו במכות. עשו עליהם לינץ', על כל בן אדם שירד, לקחו אותו הצידה, הם כולם שם היו עם עלות מתכת, סכינים, רוגטקות, בקוקי זכוכית, עלות מתכת, סכינים. באיזשהו שלב גם היה ירי חי, ירו עלינו ירי חי, עשו שתי חבר'ה עם כדורים. למעשה אני ירדתי בין האחרונים, ראיתי שהחבר'ה, כל אחד מפוזר, הפינה שלו עם 3-4 אנשים מסביבו. ראיתי בן אדם אחד מהחבר'ה שלנו על הרצפה, ששני חבר'ה מפוצצים אותו. אני הלכתי, קילפתי אותם ממנו, הם עברו אליי, התחילו להרביץ לי עם מוטות מתכת. תוך כדי ההגנה עליי, ונעשה כך שברתי את היד כנראה. אני כרגע בלי נשק ביד. כל מי שיורד בחבר'ה הזה בלי נשק ביד. בלי נשק ביד, ידיים חשופות, הנשקים מאחורה. שוב, הנשקים זה נשקים לפיזור הפגנות, זה נשקי צבע. הייתי בלי נשק בידיים, באים תוקפים אותי, אני מוריד אותם לרצפה, לוקח כמה צעדים אחורה, מוציא את הנשק, את הפיינטבול, ומסתערים עליי, אני יורה להם לרגליים. באיזשהו שלב אחת העלות פשוט ריסקה את הנשק, ונשארתי בלי נשק בידיים. עברתי לאקדח בתור פשוט שיהיה לי משהו להחזיק אותו. בשלב הזה היד שלי מרגיש שכבר לא מתפקדת. רואה שתי חבר'ה, החבר'ה שלי, שרועים על הרצפה.